אגרטון מקסיקני, מת אורגניקו. לפני שנתחיל, כמובן לא לשכוח לעקוב אחרי הערוץ, מאוד חשוב, לעשות לייק אם אהבתם. וחוץ מזה, אם אתם מעוניינים בהדרכה פרטית או הדרכה באופן קבוצתי, על מגוון צמחים, צמחי מאכל, נוי, צמחי בית, אתם מוזמנים לפנות אליי לפרטי או להגיב על הסרטון. אגרטון מקסיקני הוא צמח אסבוני, מוכר בשם פרחות דנטלי. הוא צמח רב שנתי תדיר, או אפשר אפילו לגדל אותו בתור צמח חד שנתי. הוא משמש בתור צמח נוי, יכול להיות סידור פרחים ומושך מאביקים. יכול לגדול בתנאי אקלים ים תיכוני, סוב טרופי ממוזג, טרופי או מדברי. גדל באזור עמידות לקור 10B פלוס, שזה אזור המרכז אפשר להגיד, ובתור חד שנתי 3 פלוס. העלים סך הכל פשוטים, בצבע ירוק, בצורה אובלית. הפרחים יכולים להיות בצבע כחול, סגול, ורוד או לבן. לרוב בארץ נתקלתי בפרחים הכחולים. עלי כותרת קטנים מאוד, יוצרים צורת פונפון. תנאים אופטימליים זה אדמה עשירה, אדמה מנוקזת היטב ואדמה לחה. אפשר להתחיל לגדל אותו במזרעים, שתילים, אפילו סטארטרים או איחורים. לא קשה כל כך להתחיל מזרעים, וכמובן אפשר לקנות שתילים. לדעת שהצמח הוא אגרסיבי, מזקים עיקריים זה קנימות. עונה מומלצת לשתילה היא בין האביב עד הסתיו, כמובן שעדיף באביב, אבל אפשר גם עד הסתיו. עונת הגיזום זה בסתיו ועד החורף. עדיף תמיד לגזום את הפרחים, פשוט ברגע שהם מגיעים לקיצם, פשוט לגזום אותם לפני שהם מתים, אלא אם כן יש לכם צורך בזרעים, וכמובן לעיצוב. גודל הצמח זה תלוי בהרבה פרמטרים, אבל יכול לגדול מ-5 סנטימטר עד 80 סנטימטר. קצת לא כל כך יציב, אבל יש מלא זנים ובשלל גדלים. בתנאים אופטימליים יגדל מהר, וסך הכל גדילה בקצב בינוני. תנאי השקיית הצמח היא השקיה בינונית, ותנאי אור, שמש מלאה או חצי צל. אפשר גם לגדל בחקלאות פיראטית ואפשר לגדל בעציץ. עונת הפריחה יכול לגדול זה בהתאם לזן, לפרוח בהתאם לזן, באביב, בקיץ או בסתיו, או בכולם. אם אהבתם את הצמח, אפשר לגדל גם, סך הכל הוא צמח קל לגידול בעל פרחים מרשימים. צריך לדעת את זה. אם אתם אוהבים אותו, יש עוד צמחים דומים בעצם, שזה נקרא אגרטון, שזה הזן באופן עקרוני, וצלוזיה. טוב, זה הכל מאורגניקו. אל תשכחו לבקר באתר, לעקוב אחרינו לערוץ היוטיוב. אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים להגיב בהערות, וכמובן אני אשתדל לענות לכל השאלות. למעט זה, לעשות לייק לסרטון. וחוץ מזה, אם יש דברים ספציפיים, תמיד אפשר לפנות אלינו בפרטי. ואם תצטרכו עזרה ספציפית, כמובן אפשר...